היי חברים, במסגרת ההדרכה הקצרה הזאת אנחנו נלמד איך לקבל את ההטבה של פרסום עד 30 משרות ל-14 יום בחינם, וכמובן נראה כיצד לפרסם את המשרה בפועל. אוקיי? אז כאן אנחנו נמצאים בעמוד הראשי של האתר. דבר ראשון שצריך לעשות זה ללחוץ על בחר מסלול פרסום. כאן אתם תוכלו לראות את כל החבילות שאנחנו מציעים. יש לנו חבילות בתשלום למשרה בודדת, חבילת מנוי במנוי חודשי, שהיא החבילה המשתלמת ביותר. אתם לא תמצאו מענה טוב יותר שתקבלו מבחינת כמות הקורות חיים ומבחינת העלות שאנחנו מציעים, אז בהחלט החבילה הזאת מומלצת. ועל מנת להתנסות בשירות שלנו ובמענה שאתם הולכים לקבל במסגרת האתר שלנו, יש לכם אפשרות כאן להתנסות בחינם במשך 14 ימים ולפרסם עד 30 משרות. אוקיי? ולשם כך אנחנו נלחץ על פרטים נוספים. על מנת לקבל את ההטבה אנחנו צריכים לבצע כניסה לאתר. כפי שאתם יכולים לראות כאן, ניתן להיכנס לאתר באמצעות קוד שנשלח לטלפון הנייד, או לחלופין באמצעות כתובת המייל שלנו והסיסמה שבחרנו. אם טרם נרשמתם לאתר, אם עדיין אין לכם חשבון באתר, אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללחוץ כאן להרשמה. אוקיי? וכאן אנחנו נצטרך למלא מספר שדות. השדה הראשון זה השם הפרטי שלנו, שלי, וכאן אני צריכה לציין את שם הארגון שאני עובדת עבורו, אז במקרה שלי זה יהיה Israel Jobs, וכתובת המייל שלי זה שלי, וכאן אני צריכה לציין את מספר הטלפון שלי, ולבחור סיסמה. שימו לב שהסיסמה צריכה להיות מורכבת מאותיות לטיניות גדולות וקטנות, מספרים ותווים מיוחדים. אוקיי? לאחר מכן אני צריכה לבחור האם אני מגייסת עובדים, או לחלופין האם אני מחפשת עבודה. במקרה שלנו אנחנו מגייסי עובדים. אנחנו נלחץ כאן כדי לקרוא את תקנון האתר, ובהנחה שאנחנו מסכימים איתו, אנחנו נסמן את התיבה כאן, ונלחץ על המשך. כעת אנחנו רואים שאנחנו מתבקשים להזין את הקוד שקיבלנו ב-SMS למספר נייד שלנו, למספר הטלפון שאיתו נרשמנו למערכת. אז אני אגש כרגע לטלפון שלי ואזין את המספר שקיבלתי ב-SMS ואלחץ על המשך. וכאן על מנת לעשות שימוש בפיצ'רים שהאתר מציע לנו, אנחנו צריכים לבצע כניסה. אנחנו יכולים כבר עכשיו לבצע כניסה עם הטלפון הנייד שלנו, ולשם כך אנחנו נצטרך להזין אותו פה פעם נוספת וללחוץ על המשך. Okay? או לחלופין, על מנת להיכנס עם כתובת הדואר האלקטרוני שלנו, אנחנו נצטרך קודם לגשת למייל שלנו, איתו נרשמנו, ולאמת גם אותו. Okay? אז זה המייל שלי, וכפי שאתם יכולים לראות, כרגע יש לי בתוך המייל שני מיילים שקיבלתי מהאתר. הראשון זה מייל ברוכים הבאים, אבל חשוב מכך, זה האימות כתובת המייל שאיתה נרשמתי, כדי שאני אוכל בקלות לבצע כניסה לאתר עם כתובת המייל שלי. אז פה אנחנו נגלול ונלחץ כאן לאימות כתובת המייל שלך, וכפי שאתם יכולים לראות, יש לנו פה את הנוטיפיקציה הירוקה, את האישור הירוק, וזה אומר שאימות המייל בוצע בהצלחה. אחרי שאימתנו את כתובת המייל שלנו, אנחנו צריכים לבצע כניסה לאתר. אנחנו נלחץ על כפתור הכניסה כאן, נבחר האם אנחנו רוצים להיכנס עם קוד שישלח ישירות לנייד שלנו, או לחלופין עם כתובת המייל. אני אעשה את זה באמצעות כתובת המייל. ניתן לסמן כאן את התיבה של זכור אותי, וכך לא תצטרכו כל פעם מחדש להזין את הסיסמה, ונלחץ על המשך. כעת אנחנו צריכים להזין את הסיסמה שבחרנו, המשך, או את האישור הירוק, זה אומר שהתחברנו בהצלחה למערכת. ופה הגענו לאזור האישי, ואנחנו צריכים לבחור מה אנחנו רוצים לעשות עכשיו. אז יש לנו פה בחירה של מסלול לפרסום, יש לנו פה את האזור האישי, יש לנו כאן פרסום משרה, ועבור מחפשי עבודה שבינינו יש לנו כאן מציאת משרות. אנחנו נתחיל חברים דווקא מהאזור האישי, ונעשה היכרות קצרה עם הטאבים והאפשרויות שיש לנו שם, ולאחר מכן אנחנו ניגש לפרסום המשרה בחלק מהטבת הפרסום החינמית שלנו. אז על מנת להיכנס לאזור האישי שלנו, אנחנו נלחץ על הכפתור הצהוב, וכאן יש לנו הנחיה ללחוץ על הכפתור הכחול לקבלת אפשרות כניסה לאזור האישי. כבר קראנו את התקנון, נאשר אותו כאן, ונלחץ על הכפתור הכחול. הבחירה שלנו נשמרה כאן. כאן אנחנו נמצאים באזור האישי שלנו, כלומר, זה האזור האישי שלנו. כאן אנחנו נראה את המשרות שפרסמנו. כרגע המשרות שנמצאות בפרסום הן 0, כי הרגע נרשמנו.
כאן אנחנו נראה את המשרות שנמצאות בהמתנה לאישור. באזור האישי אתם תוכלו לראות גם את הפרופיל שלכם, את פרופיל הארגון שלכם. כדי לעשות את זה תלחצו על עריכת פרופיל. כאן אתם יכולים לעדכן פרטים, לשנות פרטים, לשים את כתובת אתר החברה. כאן ניתן להגדיר את לוגו החברה. אם אתם לא רואים את לוגו החברה שלכם כאן, מה שצריך לעשות זה פשוט ללחוץ על חפש, וזה יפתח לכם את התיקיות במחשב שלכם, ותוכלו להעלות את לוגו החברה. כאן אפשר להוסיף תיאור קצר לגבי הארגון, קצת מידע, מה עושה הארגון, באיזה תעשייה הוא פועל, מה התרבות הארגונית, דברים שהייתם רוצים שמועמדים שיחשפו למשרות שלכם יראו. ולאחר מכן כמובן לא לשכוח ללחוץ על שמור פרופיל. כמו כן כאן ניתן להחליף את הסיסמה אותה הגדרתם. ודברים נוספים שניתן לראות פה, זה את המשרות שנמצאות בפרסום, משרות לא פעילות ומשרות בהמתנה. המתנה הכוונה של ממתינות לצוות האתר לאשר אותן. במידה ויש לכם מנויים בתשלום, אתם תראו את זה תחת הזמנות. כאן אתם תראו חשבונות עסקה, שתוכלו בכל רגע נתון לעקוב אחרי ההוצאה שלכם, וכמו כן את החבילה, את המנוי שאתם מנויים אליו, תוכלו למצוא תחת החבילות שלי. עד כה זו הייתה הסקירה הכללית של האזור האישי, וכעת ניגש לפרסום המשרה. כדי לפרסם משרה, אחרי שהתחברנו ואנחנו רואים את האייקון שלנו, אנחנו נצטרך ללחוץ על פרסמות 30 משרות בחינם. זה יעביר אותנו בשנית לאזור הזה, לבחירת חבילה. על מנת לבחור את חבילת ההתנסות, חבילת הפרסום החינמית, נצטרך ללחוץ פעם נוספת על פרטים נוספים. וכאן אנחנו רואים שיש לנו אישור של ההרשמה לחבילת הפרסום החינמית, וכאן אנחנו כבר רואים את עמוד פרסום המשרה. וכאן אנחנו נכתוב את שם המשרה, לצורך העניין מהנדס מכונות, תכן מכני, נבחר קטגוריה, נכתוב פה מכונות, יש לנו פה קטגוריה של הנדסת מכונות, מכטרוניקה, מבנאות ואווירונאוטיקה, כאן נכתוב את תיאור המשרה, ופרטים נוספים, במידה ואתם רוצים להוסיף דבר מה נוסף, נגלול למטה, כאן אנחנו נשאלים עד מתי יהיה ניתן להגיש מועמדות למשרה, לפי בדיקה שלנו האפקטיבית ביותר היא ל30 ימים, כאן אנחנו נבחר כיצד נרצה לקבל פניות של מועמדים למשרה, יש לנו פה שתי אפשרויות, במייל או בוואטסאפ, אם אני הולכת עם הוואטסאפ, אני צריכה להזין כאן את מספר הטלפון הנייד שלי, ומאוד חשוב לקחת בחשבון שאתם חייבים להזין אותו כולל הפלוס וכולל קוד המדינה, שזה פלוס 972, ואחריו את הטלפון שלכם ללא האפס הראשון. זה מה שאנחנו נצטרך לעשות אם אנחנו רוצים לקבל פניות שמועמדים בוואטסאפ, ואם לחלופין נרצה לקבל פניות שמועמדים במייל, אז נבחר פה מייל, ופה נזין את כתובת המייל שלנו. לאחר שסיימנו, אנחנו נקרא את התקנון ונאשר אותו במידה והוא מקובל עלינו. שימו לב, אם אתם מגייסים למשרה שניתן, למשרה שהיא היברידית או מתבצעת מהבית, אז תסמנו כאן את התיבה הזאת גם כן. לאחר שהכל מוכן, נלחץ על פרסם. אנחנו רואים שהמשרה שלנו נקלטה, זה מעביר אותנו אוטומטית למשרה שפרסמנו, אוקיי? יש פה את כל הפרטים שלה, ניתן גם לערוך אותה מכאן, ויש פה בעצם נוטיפיקציה שהמשרה נקלטה במערכת, והיא תפורסם מיד עם אישורה על ידי צוות האתר. אוקיי? אז זה התהליך, וזה תהליך פרסום המשרה, תהליך מאוד מאוד פשוט. אם נלחץ על האייקון שלנו כאן, וניגש לאזור האישי, אנחנו רואים שהמשרה הזאת נמצאת בהמתנה, וברגע שהיא תאושר, אתם תראו אותה כאן, ותוכלו בעצם לנהל אותה מכאן, תוכלו לצפות בה, להפסיק את הפרסום שלה, לעדכן אותה, בעצם לעשות את הניהול השוטף של המשרות. כמובן, ההטבה כפי שהוגדר ניתנת ל14 ימים ולעד 30 משרות, אז כמובן שכדאי לנצל אותה במלואה, וללחוץ פה ולצרף משרה חדשה עד 30 משרות, תרגישו חופשי.